שלא תתבלבלו לרגע. אנחנו נמצאים בתוך גלות ואתם רואים מה עושים ליהודים. זה אתם רואים היום. אוי להם לאומות העולם בשעה שיבוא הקדוש ברוך הוא ויפרע מהם על מה שעשו לבניו. כשאתם תראו מה יעשה הקדוש ברוך הוא לכל אלה שהתעללו בעם ישראל בדורות, אתם תעמדו ותעשו ככה. סינואר. איזה יופי. לאט לאט. הקדוש ברוך הוא מרסק אותם ריסוקים אחר, ריסוק אחר ריסוק. אני אמרתי לכם כבר, הגמרא אומרת מסכת גיטין. כל הנוגע בעם ישראל כנוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. תגידו לי, על מה האדם הכי שומר? מישהו יבוא לתת לו בוקס, הוא שומר על העיניים. הוא יתקבל בוקס ביד, תהיה ביד, תיגע לי בעין. בבת עינו, כמה אדם שומר עליה? כך שומר כשבחור על עם ישראל. מי שנוגע בהם, הגיהנום שלו אינו קלה. אני מדבר איתכם בעולם הזה, היסורים שהם יעברו זה אפילו לא בדיחה למה שהם מקבלים בגיהנום. ככה אומר בלעם הרשע שהעלו אותו בסיאנס, הוא אומר להם, תדעו לכם, מי שמתעסק עם עם ישראל, אין מקום יותר נמוך ממנו בגיהנם, נידון בצואה רותחת. אתם מדמיינים מה זה צואה רותחת? זה אמבטיה, זה בריכה ענקית. הכל מלא צואה של כל סוגי החיות, וכל סוגי בני האדם, של כושים, של אינדיאנים, שאחרי החמין, אתם יודעים, שיהיה כמו שצריך. והכל בפנים, וזה רותח. אתם יודעים, זה רותח, זה ברוך השם, זה נהיה ריאקציה, והריח נהיה סמיך כמו שצריך. ושם בתוכו, רבותיי, השם שם את הבן אדם ומנער אותו בפנים יום ולילה. יום ולילה. יום ולילה. מה שבשכל אנוש הוא לא יכול לסבול במציאות, שם נותן לקשוחו להם כוח לסבול את היסורים. כתוב שכמו שהקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים כוח לקבל את התענוגים של גן עדן, כי אי אפשר לסבול מרוב שזה הרבה, כך נותן לרשעים כוח לסבול את העינויים בגיהנם. אז שתבינו, אפשר לראות היום מה אנחנו רואים, אנחנו רואים את מה קרה לנו. אין לכם מושג מה הקדוש ברוך הוא הולך לעשות לאלה שמתעסקים איתנו. אין לכם מושג כמה אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, בני בכורי ישראל. כמה הקדוש ברוך הוא כועס על אלה שפוגעים בבנים שלו. אין מושג. כמה שנסה לחשוב, לא נדע. אל תשאל למה קרה ולמה, אל תשאל שאלות אחי. על הקדוש ברוך הוא לא שואלים שאלות. הוא יודע בדיוק למה, מתי, כמה ואיך. ודאי שזה שאלות קשות ונוקבות. בוא נתראה תינוקות, תראה זה. במצרים שמתו תינוקות, היה לך שאלות? השתביעו אותם ביור? ודאי שהיה שאלות. למה זה ניצל וזה לא? גם יש לך שאלה. משאלות לא מתים. אז יש לך שאלה. לקדוש ברוך הוא ודאי יש את כל התשובות. זה שאתה לא מבין. לא הופך את זה להיות לא נכון, ולא הופך את זה להיות חלילה דבר שהוא חלילה יצא משורת הדין. יש כאן בעל הבית, יש גלגולים, יש אנשים שבאו לתקן, יש כאלה שבאו להיוולד לרגע, הוא צריך לתקן משהו קטן מהגלגול שעבר. העולם שלנו, העולם מלשון נעלם, הכל נעלם, אתה לא מבין כלום. ולמה דווקא הוא ולמה הוא לא, ולמה זה בדיוק נכנס וזה יצא, זה שנכנס מת, זה שיצא לא. הכל מדויק על תכלית הדיוק. עד הפיפס האחרון. שום דבר לא נעשה מאליו.